איפה את היום? חברים, חברות, למה למתוח אתכם? הנה הגענו לפינה שכולנו, גם אנחנו מחכים לה, ואיתנו כבר על הקו. סי הימן, צהריים טובים. שלום לשלושת המוסקטרים, יגיד בצח ואורן. תגידי רגע, אם הייתי פונה אלייך בשם סמדר הימן, פנו אלייך בכלל פעם? קודם כל, הג'ימייל שלי הוא על שם סמדר. הלאה. למה נשארתי ככה, אתה יודע. לא סתם, סמדר 1961, כאילו, שם יוצאת כל האמת. את גאה בשנאי, כן. אני, לא, שיהיה ממש ממש ברור, אני לא מאלה שהפכו את זה לאנטי, או אני מעבר לשנים האלו, כבר אין אף אחד שקורא לי סמדר, לפעמים בקיבוץ, כשאני מגיעה יש עוד איזה דודה זקנה ככה, שככה, מיידלה. של מי את? בת של מי את? מה זה סי? מה זה סי? סי, עדיין לא עובדת בשביל אף אחד? לא, מה אתם מאמינים לזה? עשית חתיכת דרך מאז אותו קליפ המבורגרים וזהו זה. קודם כל, אם אני הייתי כותבת את זה, אז באמת, אנשים בטוחים שאת לא עובדת בשביל אף אחד, אני כתבתי. לא כתבתי אותו, אני לא הייתי בחיים כותבת משפט כזה. אבל לא, זה סחף דור שלם. סחף את כולם. גם אותנו, מה? אז בואי תספרי לנו, מה את עושה היום? המון, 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 המון. יאללה, תגידי לנו מה. ככה, קודם כל, בעשור האחרון יש לי משרד הפקות שלי, ואני מנהלת... הימן הפקות, כן. הימן הפקות. אני מנהלת את עצמי. אני חושבת שאולי מאותו מקום שבאמת אני לא עובדת בשביל אף אחד הזה, הגיע משם, שבאמת אני תמיד רציתי, תמיד התעניינתי, תמיד חקרתי את מאחורי הקלעים. אתם מבינים, הרבה יותר עניין אותי בצוותא, היה חור כזה קטנצ'יק בלבנים שתמיד הצקנו. הרבה יותר עניין אותי להסיץ לראות מה קורה, מתי מסדרים את האשן, איך הם מחברים את הקוליסות, מאשר הרגע הזה שאני יורד המסע. שאת עולה, כן. בגלל זה פנינו אלייך, קצת נעלמת לנו מהפרונט. מהפרונט הזה. אז זהו, אז באמת משרד ההפקות שפתחתי הוא... בא ביחד עם תקופה שאולי פחות הופיעו במקומות כאלו, כמו הזפה, כמו צוותא, אלא אתה יודע, הארץ שלנו קצת יותר רחה לכיוון של הופעות לוועדים, אירועים פרטיים, ויחד איתם אני זרמתי, ומאוד מאוד מאוד מצליחה בתחום הזה. הוספתי עוד שתי נישות שאני מרואה גאה בהן, שאני עובדת עם נוער בסיכון ועם ילדים בסיכון דרך מוזיקה. יפה מאוד. בעמק חפר, ואני מטורפת על זה. בואי תספרי לנו רגע, מה השאלה הכי מרגיזה ששאלו אותך? את יודעת ככה, בשביל שנדע לא לשאול. זהו, לאן נעלמת? זה אני לא מסוגלת, אני לא עומדת בזה, ישר נהיית... כי את לא נעלמת, אולי זה הזמן באמת להזכיר על יום חמישי הקרוב. אני באמת מופיעה אחת לחודש בקפה יפו, שהוא הבית למוזיקה שלי, ומפוצץ, אין כרטיסים. כל חודש לפני שאני בכלל פותחת את הדלת, כבר נמכרו כל הכרטיסים, אז זה נורא כיף לי, זה מראה לי שבאמת נורא נורא מתגעגעים אליי. נו, בבקשה. אני רוצה לספק לכם את הגעגועים אליי, אני לא מצליחה עם כל מה שאני עושה. אז רגע, ביום חמישי הקרוב, נכון? כן, בקפה יפו. אבל זה נורא יפה שאתם אומרים. טוב, סימן. למה לא? תתחתנו, מה? אנחנו רוצים מאוד להודות לך. התקווה שמלחמות לא יהיו לא בחורף ולא בקיץ. בואו נסגור על אף עונה, לא מתאים לנו. אף עונה. בריאות ואהבה, סיימן, תודה רבה לך על הדברים. ודש לכולם בעמק המקסים. אנחנו נמסור אם שומעים אותך. מבדלפה עד נעלל שומעים אותך. היי, בכיף. מושבה וגולה. יאללה, תודה רבה. נהיה בקשר, שבוע טוב.